מייבי, אתה בסדר עם זה שבאתי, נכון? בטח, בטח, מה זה? אני פשוט... יואו, איזה יפה פה. קצת בהלם, שוק, אנחנו רק חודש ביחד. אה, אתה סופר יפה שלי. מהיום שנפגשנו? כן? קצת. יפה אחת. מהי פרסומות תחת מחזיק אותי לילה שלם, 40 טייקים, כאילו אפשר לחשוב, אנחנו מצלמים פה פיצ'ר של פרסומת. טוב, מאמי, אתה בטח גמור מהעייפות. אתה בדרך. מה? אמא, אני מדבר איתך עוד מעט, אני בא. יותם? היי. מה זה, מה אתה עושה פה בשכונה? סתם עברתי פה. אה, גם אני במקרה כאילו... וואלה. עושה קטע. כן, טוב לראות אותך. גם אותך, ממש. אז אמרנו שנדבר אחרי תאילנד. תאילנד נגמר. אז מה קורה? כן, אני יודעת, פשוט הכל קרה כל כך מהר, ואת יודעת, טיסה וכל הדבר הזה, והספקתי כל כך להקל את מה שקרה בינינו. אני הכי מבינה אותך בעולם, באמת. אבל אנחנו נספר את זה לאמא, והיא תבין, אני... אתה תמיד אמרת לי שהיא תמיד אומרת שיש דברים שקורים בלב של בני אדם, ואין מה לעשות עם זה. איזה דברים? שהתאהבנו, אני ואתה. חוץ מזה, אמא תבין. אה, אמא תבין. אני מקווה שהבנה שלה לא תקלול נבוט בתוך הראש שלך, גיא. המוות פתאומי של דיאנה קורפוס בסדרה. וואי, מה זה נסחפת? חוץ מזה, מי יותר מאמא יכולה להבין? כאילו היא כותבת את כל העלילות הכי רומנטיות, לא את כל המשולשים הכי סוערים. אני אומרת לך, היא הכי תביני, הבן אדם הראשון שיבין כאילו שדברים קורים, שמה שצריך לקרות קורה, ויאללה, כאילו אפשר... אני לא יכולה יותר להחזיק את זה, זה יושב עליי פה, אני מתה לספר את זה כבר לכולם, בא לי לדבר על זה עם גיא, אני לא יכולה יותר. עם גיא? כן, לא אמרתי לה עדיין כלום וזה, אבל לכי תפרגן לנו בעולם, תבין, תאמין לי. אמרת לך, אין לך מה לדאוג מגיא. טוב, נווה, אם אתה לא יכול לפרגן לי וליותם, אז תסתום. באמת. שירה, מה זה הייתה מפרגנת לנו אם הייתה יודעת? שתדע.